כן, אבל את השיעור של ה... אני מצרף לכאן גם את הקטע השלישי בשיעור של הבוקר, שיעור צפרא דשבתא, שוב פרשת במדבר תשפ"ג, אז הרב אמר קודם נשלים את הקטע הנוסף כאן. והנה, הקטע הנוסף, הוא מדבר בפרק מ"ט, על זה שיש שלושה צמצומים עצומים כלליים גדולים, שהם בעצם עולמות בריאה יצירה, שהשם מצמצם את עצמו. ואומר שבן אדם צריך להתבונן שהשם מצמצם את עצמו כי הוא רוצה להתייחד איתו, אז מה צריך לפעול אצלו? הנה כמים הפנים לפנים. כמו שהקדוש ברוך הוא כביכול הניח וסילק לצד אחד, דרך משל, יש את הלשונות האלה ששני, שני לשונות שבאמת לא מתייחסים גם כאן, אבל הניח וסילק לצד, כמו שהקדוש ברוך הוא מניח וגם דוחק, צייק צד אחד דרך משל את אורו הגדול הבלתי תכלית, וגנזו והסתירו בגימל מיני צמצומים שונים, שוב שהם עולמות בריאה יצירה עשייה, והכל בשביל להדת, אהבת האדם התחתון, להעלותו לשם. השם מוכרק את הכל, בשביל להגיע אלינו, להתייחד איתנו, מה שהזכיר שהייחוד הוא בדבקות בלי שום חציצה, צריך להתפשט בזמן של הייחוד. ממש העיקר החידוש כאן כתוב, כי אהבה דוחקת את הבשר, אהבה דוחקת, מה השם רוצה להתייחד איתנו ולהעלות אותנו, ובשביל זה הוא עושה את הכל משהו בדימוי, דימוי מאוד חזק שכתוב בגמרא לגבי איכות גשמי, שאם מישהו הוא שמן, בשביל שיוכל להיות איכות, אז מרוב אהבה הוא מתכווץ, הבשר שזה ההתפשטות שלו, שזה האורן סוף שלו, הוא נדחק פנימה כדי שיוכל להיות כזיווג גשמי, מה שלהגיד זה דימוי, זה דימוי חזק בגמרא, ולהגיד את הדימוי על הקדוש ברוך הוא זה כאן חידוש גדול. אני חושב שזה ממש חזה שניח בסילק לצד אחד, אבל מה זה סילק לצד? בעצם האור נכנס, זה כמו הבשר נכנס בתוך המאור, בשביל שהעצם יתייחד עמנו, שבשר בשר, עצם בעצם, זה שוב הסילוק לצד, זה בעצם שהמאור, שהאור מסתלק לתוך המאור, אומר אותה, על אחת כמה וכמה, בכפלי כפליים לאין קץ, כי ראוי לאדם גם כן, מה שמקדוש ברוך הוא עושה ככה בשבילי, אז גם ראוי שאני אעשה בשבילו, להניח ולעזוב כל אשר לו, תהיה כשקודם כתוב, אצל הקדוש ברוך הוא הניח וצייק לצד אחד, של העם הניח ולעזוב, שלעזוב כאן זה כמו לסלק לצד, וזה שעכשיו שזה, יש להניח שזה לא תסק, ויש ממש להזיז את זה, לדחוק את זה, ולעזוב כל אשר לו, מנפש ועד בשר, ולהפקיר הכל, עוד מילה, בשביל לדבקה בו יתברך, בדביקה, חשיקה וחפיצה, ולא יהיה שום מונע מבית ומחוץ, ולא יהיה שום מונע, מה שכאן, כאן, גם אחר כך שמונע זה מפריד, לא יהיה שום מפריד, שום חציצה, ולא לא מבית, ולא מחוץ, לא גוף, לא נפש, ולא ממון, ולא אישה ובנים, הכל צריך להניח ולעזוב ולהפקיר בשביל להידבק בקדוש ברוך הוא. לוי, עוד פעם, כדרכו, בשעות משולשים, שכתוב כאן מנפש ועד בשר, ולהפקיר הכל, ככה שיב, ג' דברים, נפש, בשר והכל, ולנגד הג' מיני צמצומים. נפש היא מבריאה, נפש עם בריאה, בשר מיצירה, הכל מעשייה. אמר שגם כאן יש איזה מושכל מורגש מטבע, שנפש זה אם מדברים, שאומר, נפש לעומת בשר, זה בעיקר הנפש השכלית, הנפש, הנפש שבדם, הבשר זה המציאות, והנפש זה נפש השכלית, של עולם הבריאה, עולם של השכל. מה שבשר, זה לב בשר, זה המידות, נפש זה השכל, ובשר זה הרגש, זה המידות. מה שבעולם היצירה, זה עולם של היצרים, העולם של תאוות, יש מידות לא טובות שצריך לעזוב אותן, והכל זה כל הקניינים, הוא מספר שהכל זה עשייה, יש את כל האבות, זה בכל מכל כל, אצל אברהם, יצחק ויעקב, אבל שעושה ש...
כל זה השלמות, אז כשאמרנו ביסוד שביסוד מהרס"ג, כשהשלמות של הנפש זה דווקא שמתלבשת בגוף, וכאן עוד יותר, לא רק בגוף, אלא גם בקניינים, מה שרואים שאצל האבות כולם היו, היה להם הרבה קניין, פשט שיעקב אומר יש לי כל, הכוונה גם לקניינים שלו, כמו נשברתיו, יצרתיו, אף עשיתיו, שיש ריבוי של האצילות בתוך העשייה, להזכיר קצת אחר, כמו שהזכיר, ונגיע, נפש בשר, מה שהחלוקה כאן היא, שיש נפש בשר נקט בחד החלוקה, והכל הוא חלוקה פני עצמו, להניח ולעזוב כל שלום נפש בשר, ולהפקיר הכל בשביל לדווקא בו יתברך, שרבי לוי לא מזכיר כאן, אבל זה מאוד מתאים לו על דיוק של השונות, על החלוקה של השתיים ואחד, זה גם בלשונות להניח ולעזוב כל השלום נפש בשר, לפי זה יוצא שהניח זה את הנפש, והשכל בעיקר צריך הנחה, הנחת עצמותו, ומה גם שזה מילה הכי חשובה בחב"ד, משהו כזה, אז שייך כאן למושכל ולהרבייה, ולעזוב, זה את התאוות, את הבשר, לעזוב, ומזכיר שזה, אפשר להגיד שזה, כמו עזוב תעזוב אמו של הבעל שם טוב, וחמור שמחה, אמר כן חשבתי על זה, כתוב בשר חמורים בשרה, לעזוב זה הבשר, ואחרי זה מגיעים להכל, זה עוד ביטוי להפקיר, שזה באמת שייך בקניינים, והחלוקה כאן הוא כמו שבריאה ויצירה הם בחד החלוקה, ברתי ויצרתי, נפש ובשר, להניח ולעזוב, והעשייה בחלוקה, בפני עצמה, אף עשיתי, כלומר שבאף עשיתי יש כמה פירושים, גם שאף זה, פעם כבר פירוש אחד, שאף זה לרבות, לרבות את האצילות במקום של של העשייה, ואז הזכירו שזה הקניינים של האדם, כתוב שהקניין זה עולם האצילות, נקרא עולם הקניין, בורא עולם בקניין, השלם זה הבניין, אנחנו מסבירים על זה, שיש עולם האצילות זה עולם הקניין, ועולם הבריאה זה עולם הבניין, בורא עולם בקניין, השלם זה הבניין, ההשלמה של הבניין זה בבריאה, ואחר כך בעולם היצירה יש מניין, למה עולם היצירה זה מניין? כלומר שזה שייך לזה שיש מינים ואיש, יש מין ואיש, כלל ופרט, עולם היצירה הוא עולם של מינים, לכן זה מניין, אבל כנראה יש 10 מינים כלליים, זה הכל שם מינים, זה עדיין לא הפרטים שזה יש בעולם העשייה דווקא. עולם העשייה, מה זה עולם העשייה? זה עניין. מה זה, כל החסידות זה להבין עניין, עניין, אבל מה זה עניין? מקהלת, עניין רע, מתן אלוקים, שייך לעולם העשייה, שרובו רע, מה שרואים זה רע, אבל מה שנראה, מה שתעסקים בו, העניין זה הרע, ושצריך לרבות גם שם את, את הקניין, מה אנחנו מפרשים את זה, מהתורות העתיקות שכל אחד כאן אמור לדעת, שהקניין זה השערים כאן, הקניין זה הכל אותו משקל, הקניין זה מתחיל קופנון, והשאר, והבניין מתחיל בית נון, והמניין מם נון, והעניין עין נון, זה השערים, ובכל שער מצאנו 10 ביטויים, 10 לשונות, 10 שורשים בלשון הקודש, 10 האלה זה בעצם 10 ספירות שהסברנו אותם, זה 10 ספירות של 4 עולמות, כלומר שזה כל אחד כאן אמור לדעת, משהו כזה. זה היה כאילו מהמוסגר, הוא חזר שהחלוקה כאן, שוב שאתה מחטיב יצרתיב אף עשיתי, והריבוי של הקניין במקום של העניין, ואת הכל, את כל העולמות, הכל צריך להפקיר בשביל להידבק בשם. בנקת ג' לשונות, גם בתוצאה, דביקה, חשיקה, חפיצה, גם כן נגד ביה, אבל כאן זה בסדר הפוך, קודם זה היה שצריך להניח את הנפש, או משהו שלהניח את הנפש השכלית, כמו שזה הצמצום מהצילות לבריאה, לשכל, ואחרי זה לצמצם ליצירה, זה לעזוב את הבשר, ועשייה זה להפקיר את הכל. אבל אחרי זה הפעולה הזאת, זה הדביקה אחרי שקיים חיצה, גם כנגד ביה, אבל בסדר, הפוך דביקה בעשייה, שזה למה, זה הדבקות בפועל, זה הדבקות בעולם המעשה. זה מה ששלושה שעות מיוחדים, דביקה, חשיקה, חפיצה, מה שיש דלת ושני חטים,
מה שאפשר לכוון את זה במין טריקון כזה של אחד, שכך חביצה ודביקה, והאחד זה שהשם, הוא מצמצם שוב וחזר כל הרקיעים והארץ, הכל בשביל להידבק בנו, בשביל להגיע לדלת של אחד שזה הדבקות, ואז התגובה מאיתנו זה, ואהבת את שם הכרחם, בכל אופך, בכל אופך, בכל מודרך, שזה השלושה צמצומים מלמטה. כל אהבה דוחק את הבשר, וזה שמדביקה בעשייה, חשיקה ביצירה, אומר כאן זה מובן שחשק זה ביצירה, מה ידי מתחשק לי, אני חפץ במשהו, חפץ גם משהו בשורש, זה התלבשות של התענוג, בתוך הרצון, אבל חפץ זה משהו עם איזה היגיון, עם איזה סברה, חשק זה סתם מתחשק לי, בחפץ יש היגיון, למה איפה לומדים את הכל, לומדים משכם, שייך לעניין שלנו, לשכם, שכם בן חמור, שכם, ישיבה של, ישיבת שכם, ומשם, חפץ בבת יעקב, סתם אז הוא הולך עם החפץ הזה, הוא משכנע איך הוא מפתה אותה, אוויר כמה מול מזבז, זה כדאי לך, זה כדאי לכם, לבני יעקב, לאנשי העיר שלו זה כדאי, הכל עובד, החפיצה, זה עובד עם השכל, יש כאן שייך לנפש, והחשק זה בלב, ושוב, הדבקות זה במעשה, לא, עד כאן מה שאני זוכר מהביאור כאן. כשהוא אמר את זה, אז הוא מה שאיפה דברים את החלוקה הזאת של ברתי ויצרתי ואף הזיתים של שתיים והשלישי, אז מה שזה בעצם נמצא בפרשת שבוע. אז הוא אמר שיש בחלוקה של הדגלים, של המחנות, זה מה שדגל ותחיל וחונים קדמה, מזרח הדגל מחנה יהודה לציבותיו וכו', וחונים עליו, אז חונים עליו, שוב איך חונים עליו, זה על ובסמוך, קרא שאומר, שהתרגום כאן זה שרן סמיכין עלוי, הוא מוסיף מילה, סמיכין, שזה סמוך, כתוב חונים עליו, ואחרי זה כתוב, זה על מתי זכה, ואחרי זה כתוב מתי זבולון, בלי, עוד פעם חונים עליו, בלי הסמיכין, שאמרו שזה נכונים עליו, זה לשון רבים, זה שני המתות, גם מתי זכה, גם מתי זבולון, אפשר להגיד ככה, אבל עדיין, אבל ברור, אחד כתוב בפירוש, הראשון שהוא עליו, שהוא סמוך, והשלישי, לא, אותו דרך, אחרי זה הוא שוב הוא דייק בכולם, בשני דגל מחנה ראובן, והחונים עליו, מתי שמעון, שכתוב החונים בלי יוד, אז זה כמו חונם, זה כמו אחד, אז הוא דייק שבראשון כתוב והחונים עליו חטא נון יוד מם, ובשני חטא וו נון מם, ואחרי זה כתוב ומתה גד, לא רק מתה, זה זכר וזבולון דווקא כי יש להם חיבור יותר גדול, אז אין שם וו חיבור, הם יותר קרובים אחד לשני, ושני זה ומתה, ואחרי זה בדגל מחנה אפרים כתוב אחר כך, ועליו לא כתוב החונים, שמישהו מדייק את זה, אני לא זוכר, אבל בכלל לא כתוב אחרונים, אז הוא אמר עוד פעם, שכאן זה גם יותר קרבה, בגלל שזה אפרים ומנשה, שניהם זה יוסף, אז זה אפרים ועליו, אפילו בלי האחרונים, ממש סמיכים אלו, אפילו בלי המשפיה, ועוד פעם כתוב ומתה, ובאחרון כתוב דרך גם מחנה דן, ואחרונים עליו, עוד פעם כמו שהיה בראשון, מבחינת הכתיב, ואחר כך ומתה נפתלי, ממש בכל פעם, אז כמו שהוא קרא ודייק הרבה, זה קצת בעריכות, אבל לתוך כאן היה רק הדבר הזה, שאם יש שלושה דגלים, אז כל פעם הראשון, הראשי, הוא כמו עולם הבריאה, ואחר כך השני הבאים, זה כמו יצירה עשייה, וזה כתוב כאן, זה הולך בריאה יצירה, רתי וצרתי, ואחר כך, אחר כך אף עשיתיו, זה היה עוד תוספת, וזה בעצם הרב גמר את הרב לויק של הלילה, זה היה...